אני כרגע מדבר פה בקנה מידה לא שלנו, של כל פלטת ישראל סיני, ועכשיו אני אשים אותה בקונטקסט שלה, גם בשוליים של מפרץ סואץ, זאת אומרת, הים האדום ההולך בגריל, שטוח הוא טקטוני או שטוח ונטישת ים? האם השטוח הזה, כמו שטוענים, על ההטת הספיילר, הוא, רגע, זה לא ספוילר, כי אנחנו באמצע הטיול, הספוילר נגמר, אני מבחר בבית. והשאלה גם מה אתה מחליט במילה טקטוניקה, כן. אוקיי, מצוין. אז על זה הולך להיות הדיון בעוד היום. כך שיפוע של אלפית, כן? של אחד לאלף, על פי מרחק של אלף קילומטר, אתה כבר עולה לגובה של קילומטר. והשיפועים של מערכות ניקוז, גם מערכות ניקוז מאוד גדולות, הם הרבה יותר גבוהים מאלפית, ואתה מטפס לגובה מאוד גדול, על פני מרחקים יותר קצרים מאלף של הר עריף מצד צפון, ובין האגף הדרומי שלו שבעצם הוא נשמט טופוגרפי. נשמט, זאת אומרת, ירד טופוגרפי והוא נמוך ממנו, שם מתחת לענן הלבן היפה שעכשיו מתחת. מבחינת הקיפוע, מבחינת החוסר סלע, זה דבר חשוב. האגף הנמוך תקוע יותר מהאגף הגבוה. אמרתי את זה והזכרתי את זה גם קודם. בדיקת ההר עשויה מחומרים, למרות שהיא מאוד מאוד גבוהה, היא עשויה מחומרים יותר גבוהים בחתך של חבורת קיפוע. לכאורה הם היו אמורים להיעלם מהפסגה ככל שהעירות התרחבו. הסיבה לכך היא שהעתק הזה שינה את מגמת התנועה לאורכו, לפחות הוורטיקלית. צריך לזכור שיש לאורכו גם תנועה הוריזונטלית. אלה העתקים שיש עליהם גזירה ימנית. זאת אומרת, אם אתה מסתכל, ואנחנו עכשיו מסתכלים אל מול העתק, העתק עובר אגב מהמחטף ממש בעיכול השביל. זאת גבעה של בצורת משה שעומדת כאן מעל השביל. היא נמצאת באגף העלוי. במופע מזוקק שאופייני לאזורים גבוהים. אבל איך שלא יהיה, אתם מעבירים את העתק עובר פה, העתק הזה שינה
חוץ מזה שיש לו גם תנועה אופקית, הוא גם שינה במשך הזמן את התנועות האנכיות לו. אם בתקופה קדומה הבלוק הדרומי היה יותר גבוה ויוגדה יותר עמוק, ככה בהמשך הזמן התנועה לאורכו השתנתה, הבלוק הדרומי ירד, ודווקא האזור שהיה נמוך יותר התרומם ועלה והפך להיות פסגת הר עריף. אז אלה מין משחקים שקורים לאורך העתקים, בעיקר כשיש גזירה ימנית, או בכלל כל גזירה, סליף, כן, סטרייק סליף נקרא לזה, לאורך העתקים, שינוי מגמת התנועה מאגף ימין ירוד לאגף שמאל, אחרי זה ירוד, בתורו ירוד, זאת אומרת שינויים מהסוג הזה, הם דברים שמקובלים כחלק מהסמנים של תנועה אופקית. זה המכתש המערבי, מאחורי הגבעה, מאחורה מחכה המכתש העגול, המכתש המזרחי. העתק עובר בין שני המכתשים או בתוך שני המכתשים. משנה קצת את מגמת התנועה. וכמו שאתם רואים, בתוך המכתש, דורית היום לא איתנו, היא נסעה, אבל כן עשתה עבודה משמעותית מאוד על הסטעים הקריאסיים של תצורת רעב, שנמצאים בעומק המכתש למטה, מתחת לקריטרון התחתון, זאת אומרת, מתחת הסטעים לחתירה, והגלקניזם והאינטרוזיה, וכל מה שדיברו, יש גם גוף סטרטיגרפי משמעותי של טריאס, עמוק יותר מזה שמופיע במכתש. גם פה יש צדפות קטנטנות שכנראה התאבנו על המונית לפני, אחרי, וגם רואים את התפרים האלה. זה ההפרדה שלו בין חדר לחדר, הוא התחיל פה. קודם כל הוא, יש לו פיתול חובק, נכון? לא רואים את ההתחלה? כאילו זה נקרא אומביליקוס, הנקודה שבה הוא מתחיל, והוא גדל ככה. אבל הפיתול החדש זה מה שיש לנו עכשיו, זה הכי צעיר. והוא חובק בעצם את הישן יותר. כן. המונית הוא נחשב להם מאובן לסמן ביוסטרטיגרפי טוב, כי לפי התפרים יודעים לשייך אותם לתקופה, אז התפרים האלה, אם אני לא טועה, זה נקרא תפרים צריטיטיים. יש גונייתיטיים, שזה רק גלים, וככל שהגלים הופכים מורכבים יותר ויותר, אז ככה זה צעיר יותר. טקסטורה העדינה של התפרים היא באה לידי ביטוי רק בחלק הכי חיצוני שלו. בפנים כל האמוניטים הם אי אפשר להבדיל, רואים הפרדה בין חדרים, אבל אין לה טקסטורה ברורה, וכאן ממש רואים את הטקסטורה הברורה הזו של ה... אנחנו נמצאים כאן בחבורת יהודה. יש גלישות שראינו אותם אתמול במדרונות שיורדים ממצוקי לוץ, ויש גם גלישות סתם על גבעות בנגב, בתנאי שיש יחידה חרסיתית מתחתם. זה לא יקרה כשהחתך מתחיל לטפס בתוך הקרבונטים של, נניח במקרה הזה, תצורת גרופית. זה יקרה במגע בין חרסיות לבין קרבונטים, כשהחרסיות גורמות למשהו שכאן יורם קרא לזה גלישות. אלה גלישות צעירות יחסית. השאלה שאנחנו נשאל בהמשך, כמה צעירות הן יכולות להיות? כי כדי לעשות אותן צריך להרטיב את החרסית. המגע הזה של חרסית ומשהו יושב עליה באיזשהו שיפוע, אפילו שיפוע קל, במקום שקל יחסית להוריד את החיכוך, ואז העסק נשמט ומתחיל לעשות לנדסלייד כזה, זה סלאמפ כזה, יורד, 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 יורד בירידה. עודד קץ פה מומחה גדול לגלישות, מכיר את התופעה הזו מצפון הארץ, מכירים את זה מהתקיע, למשל בבית שמש, בעוד כל מיני גבעות, אשתאול וכאלה. ואמר לנגב, היום אתה מסתכל, אין גלישות, אתה מסתכל בעבר, באיזשהו עבר, שהוא צעיר, אבל הוא לא בהכרח עכשיו, הנה גלישות שיש. התופעה הזאת תהיה מאוד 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 דומיננטית כשנלך על סכין של הר קרקום מחר. אנחנו נלך על הסכין, ומימין ומשמאל גלישות ענק מהסגנון הזה. עוד יותר גדולות, כאן זה על האורה, שם זה יהיה על התקיע. התופעה הזו של גלישות גדולות על התקיע מלווה את כל הנגב. ואפילו הייתי אומר, לא רק את הנגב, גם מצוקים דומים בסיני למשל, ואפילו במדבר המזרחי במצרים. כל אחד יכול להתרשם מזה אפילו בגוגל ארף. זה מה שראית בסיור של החברה הגיאולוגית, לא בכנס. זה הנושא שדיברנו עליו גם בכנס בחברה הגיאולוגית, בדיוק. אבל התופעות האלה, כל הזמן הוכחות, אפשר לשים לב אליהן. אני חושב שמיקי אמר את זה. אתה דיברת על זה. מאוד נעים. לא ראית את זה. לא ראית את זה.
שהוא בדק את ההתגבשות הקלציטית על עורקים שנוצרים בתוך מישור ההעתק של הריף בתור, הוא מצא סדרה של גילים שבעצם כל אחד מהם קובע איזושהי סדר פעילות על הסגמנט הספציפי שהוא עבד עליו. הוא לא עבד על כל ההעתק, אבל בעיקר באזור שקרוב לציר. מצא שם גם גיל תנועה, זאת אומרת בעצם גיל יצירה של עורקי קלציט שמבטאים תנועה ואפשרות לפתוח איזשהו מקום שבתוכו מים, מי תהום עברו וישירו קלציט, את הגיל 70 מיליון שנה. עכשיו, 70 מיליון שנה אתה מסתכל, 70 מיליון, כתוב בתור המאמר, ואחד העדויות היחסית מוקדמות, בסטטיקה יודעים שזה כנראה הולך עוד יותר עתיק. אבל לפחות מהכיוון הבלתי תלוי הזה של עורק קלציט שנוצר על אישור ההעתק הרי טובה, יצא 70 מיליון, מסטריך. מסטריך זה אמצע התקופה של הקשת הסטריך. הוא מצא את זה על העתק הריף בתור. אז אם יש לו תנועה ב-70 מיליון שנה שמייצרת את המקום להכניס את העורק הקלציט בגיל 70 מיליון, זה אומר שבמסטריך הייתה פעילות על העתק בתור, עריף בתור, שבעצם באותו זמן בדיוק קמר עריף בדל, אותו מקום למעשה, אבל הקמר עצמו, לא רק העתק, יודעים עליו שהיה בפעילות, כיוון שהתצורה שנולדת באותו זמן בצורת רבת, כמעט לא קיימת במרומי רכס עריף בתור, עריף בדל, כמו שהיא גם לא קיימת כמעט במרומי הרמון. הגיע יום אחד והמצלמות לא היו. אני לא רוצה מה אחת. הזאת. גם מחר, כשנלך לאורך תקין קרקום, אנחנו נדבר אך ורק או בעיקר על גלישות רוטציוניות גדולות. אני בכוונה מתעקש על הגדול ועל הרוטציוני, כי הסוג השני שאתם כרגע הצבעתם עליו, שהוא מפולת צלעים, היא מתקיימת כל הזמן. מפולות צלעים בנגב. אם תלכו למחש רמון, מדי פעם, נדיר אבל קורה, בלוק נופל, בום, לתוך המחש. זה מבחינתי מפולת צלעים ולא גלישה. מה זה כן גלישה? כשהר מתחיל לזוז, כשאתה בודק את השטח ב-300 מטר רוחב, על איזה 500 מטר אורך, יורד במדרון איזה חצי קילומטר, מכיל מיליון קוב. זו גלישה רוטציונית, ועליה אני מדבר.
תופעה שמלווה אזורים מסוימים. את צודקת שזה מחשיד, כי אם זה מאוד נפוץ ומאוד נורווח, אז למה שזה לא ישים סדימנטרי? התשובה היא שבמקום שאין טופוגרפיה זה לא קורה. שאין מקום ליפול אליו זה לא קורה. לא, אבל בים אתה צריך 2-3 מעלות כדי שדברים כאלה יתרחשו. זה אומר שבכל נקודה שאני אגש לבסיס בצורת גורפית, אני אראה את הדברים האלה כי זה בים, בטטי. וכאן אני טוען שזה לא בטטי, זה בעמק, בוואדי, בטופוגרפיה, בעכשיו, באירוזיה. יש שני דברים שונים לגמרי. קצת מורמת, אבנים, אתה מרים אבן כמו איזה מין מצבה שפעם היה, כן, בתקופות קדומות קוראים לזה מצבות, ויש תרבויות של מצבות, אבל אלה כבר תרבות שמעבידה אבנים בצורה של מחרק, פונים אל, אל, אל מקה. ולכן, יחד עם קרמיקה ויחד עם ארכיאולוגים ביחד, זה בונה לנו את ההבנה שאלה חבר'ה שבאו לכאן בתקופה המוסלמית הקדומה, סביב 1,000 שנה לפני. מה היה אז סביב באר קרקום, שזה הריכוז הגדול? מה היה, לרגע נגיד, אולי פלקטואציה אקלימית שאפשרה להם לגדל עיזים וגמלים במרחב הזה? הם שרו כאן כי הם בנו הרבה מעלים כאלה, והם נטשו אותם ואולי עברו למעל סמוך, אבל בנו הרבה. יש הרבה ממצא פיזי בשטח הזה. תופעה די מעניינת, אגב, היא נמשכת לכל דרום מכתש רמון, אפשר גם הרבה יותר קרוב למצפה רמון למצוא את הדברים האלה, היא לא כל כך מוכרת מעל מכתש רמון. טוב לב או להשתלמות לספר את זה.
זאת הייתה הצלחה מזהירה. אני רק אתן לגבולות של גיל, צד ימין אל תוך גרבן קרקום, זה חתך שאתם רואים פה הוא מצוין כ-70 מטר, יש בתוכו צנירים ומערות, זחלנו פנימה, הוצאנו דוגמאות, ספציפית בניסיון הראשון הזה ב-2010-2011 לא הצלחנו בכלל, דוגמה אחת בכלל לא נתנה גיל, דוגמה שנייה נתנה גיל שהוא פשוט בלתי אפשרי מבחינה פיזיקלית, אז בוא, אחרי זה אפשר להתייאש ולפרוש, אבל לא עשינו את זה, ויואב ואני יצאנו למבצע נועז לפני כמה חודשים, היה איתנו גם יד, איפה יד? יד צילם את כל התמונות, ודגמנו דוגמאות מחדש בנחל ערוד ובנחל שזר, הסיפור בנחל שזר היה מרשים מעין כמוהו, תוך כדי דיגום, ממש כמו בסרט של רמבו, מתרומם לנו מעל הרכס מסוק, הלבן של העיניים של המקחיסט, מסתכלות עליי, יואב ואני בפזצת, זחלנו החוצה 4 קילומטרים, נכנסו לאוטו, התחלנו לברוח, ואז ממש כמו בסרט של רמבו, רואים במראה את המסוק רודף אחרינו. אבל הדוגמאות בידינו. אולי בסיור הבא יהיו גילים קצת יותר טובים, אז זה אנחנו עוד לא יודעים. ההצלחה הראשונה בתיארוך ממש של, של תצורת ערבה קצת יותר עמוק, קרתה באזור קונטילה. הקונספציה הייתה שאנחנו מסתכלים על החלק העליון של תצורת ערבה, אבל זה לא המצב כנראה. ובשלוש דוגמאות שבהם אנחנו רואים טלוסים של משש מתצבעים עם חומר אגמי של תצורת ערבה שחשבנו שהוא מהחלק העליון של ערבה, נתנו גילים קונסיסטנטיים של בערך 4 מיליון שנה. אז זה כבר עמוק לתוך ההתחלה של ערבה, ויש בזה חידוש שאולי היו גם אגמים בשלבים הראשונים של ערבה ולא רק בשלבים האחרונים של ערבה. גם קונטילה הוא אגן, כמו שיש היום כנרת באמצע הדרך של הירדן. איזשהו בייסין שמכיל בתוכו או מי תהום גבוהים או אגם, תלוי בסדימנטים. המערכת הזו עוברת דפורמציה טקטונית. הסמן הראשון לדפורמציה, באופן די מעניין, זה קיומו של אגם צעיר יותר שנלכד בעקבות הדפורמציה הטקטונית, מים נלכדו באזור נחל ציפור, והביא לנו את אגם צחיחה, שזו תופעה מאוד מעניינת וחשובה, טיפל בה חנן גינת. הכי חשוב באגם צחיחה, שהוא מצא שם אוסף גדול של גילים פרה-היסטוריים מוקדמים, יכול לנראה אחד האתרים הכי קטונים שיש בנגב, אולי מתחרה או שווה זמן לאובדיה. הסיפור על אובדיה רק לאחרונה הלכו, גם ארי היה שם, תיארו חדש, נורא חשוב, נתיב היציאה הראשון מאפריקה, ההומו ארקטוס הולך, מגיע לאובדיה, משאיר כלים, קצת פילים, הכלים האדומים שלו מצאו באגם ציפור.
הקטע הראשון שאני אקריא נכתב בעקבות ביקור במקום הזה בשנת 1946, ואז גם נתקבל תשובה אם יש כאן מים, אין כאן מים וכל הגדה. זה הקטע הראשון. הקטע השני הוא משנת 1952. זה כתוב כך. למחרת המשכנו מזרחה במעלה ואדי עוברה. ואדי עוברה זה נחל קרקום של היום. ומכאן ואילך הולך הוואדי ונעשה צר, סלעים גדולים נתגבבו בו וחסמו את הדרך. מובילי הגמלים ביקרו דרך אילית ברכס הערים, נוחה יותר, ואנו כיתתנו רגלנו בוואדי בין הסלעים. ממנה מתחיל קו הגבול הישר עד כה בפיתוליו ומקיף את ג'בל אוסן, הר לוץ. המשכנו ברמה, אך מחוסר זמן נואשנו מלהגיע לתצפית לסיני, גם ממנו, המקום ממנו ניצבנו, נשקף לעינינו נוף סגיב מראות. תחתנו הסתרע מישור אינסופי, גדל אופקים, ששוליו עבדו במרחקים עצומים. זה אזור הניקוז של ואדי אל עריש. הסיפור השני הוא קצת יותר עצוב, אבל דווקא לא בגלל המקום הזה, אלא בגלל הסיפור. אני אתן איזה הקדמה קצרה מאוד. מקוששים זרדים למדורה, ופתאום יריות בודדות ממרחק. תצפית נשלחת אל הפסגה, דממה. עמוס מנופף לטייס במכשיר הקשר המקולקל. המטוס חג מעלינו פעם, פעמיים, וואלה כבין, עושה בכנפיים ככה. עוד סיבוב והוא מנמיך. יד מושטת החוצה וחפץ מושלח מהמטוס, שפופרת שחורה. יפה מצידו, אלא מי זקוק לשפופרת? היחידי שהסתובב כאן זה אחד, לורנס, כן. לורנס אוף ערביה. ראיתם בטח את הסרט, כן? הבחור הזה הסתובב בנגב, הכיר אותו כמו כף יד, ועשה את זה כאיש מודיעין בריטי. לפני מלחמת העולם הראשונה. תודה רבה. אני חושב, לפני שהתרשמתי, הרבה דברים מאוד יישומיים. כן,
אבל אתה לא חושב. אני אוהב דברים, מסתכל על זה כזה. במידה ואתה צריך חיות מאוד ספציפית. אולי עם החוקים. אתה חולה על גרע. כל הכל צריך להבין מה זה. אבל זה צריך להכיר את הרגע. כי אני להיות מספיק סקר. שאני מספק. שווה לי שהשבוע... שעוד לא בשלב, אני אספק לך בשלב של הלילה. יאללה, לילה טוב חבר'ה. אני אדאג לך על מה? אנחנו יוצאים מכאן עם דיסק, כל כך הוא לא מקשור לדבר הזה. לי לא מבוא.